איזה כיף שיש מונדיאל. היום אנחנו ממשיכים ספיישל מונדיאל בחולה על כדורגל הפודקאסט, ובו סקירה על הנבחרות הגדולות והמועמדות לשחייה בטורניר. אחרי שברזיל קיבלה את הכבוד להתחיל את הספיישל, היום אנחנו עם נבחרת צרפת. בנוסף, עוד פרטים על מפגש הצפייה המטורף שיש לנו על משחק במונדיאל. יהיה אש, פתיח ומתחילים. ברוכים הבאים לפרק ה-147 של חולה על כדורגל הפודקאסט, והיום אנחנו ממשיכים עם ספיישל מונדיאל, שבו בכל פרק נתמקד באחת מהנבחרות החזקות בטורניר והמועמדות לזכייה בו. לא נצליח לדבר על כולן, אבל נשתדל לגעת במעניינות ביותר. והיום אנחנו עם נבחרת צרפת, הטריקולור, הנבחרת שאולי יש לה את הסגל העמוק ביותר, שיכולה להעמיד לפחות איזה שלוש נבחרות מעולות, וגם האלופה הנוכחית. ומי אם לא מתאים לדבר עליה מאשר מיכאל וינצדט, איש ערוץ הספורט וחבר הפוד יוני מונפו. אני יוסי עדני, בוא נצא לדרך. מיכאל, מה העניינים? בסדר גמור, מה שלומכם? מעולה, מתרגש לקראת הטורניר? ברור, מה זה? זה הדבר הכי מרגש שיש. אתה יודע, כדורגל קבוצות, את האמת אני אגיד לך, כבר פחות מרגש אותי בשנים האחרונות. נכון, יש ליגת האלופות והליגות המקומיות, פרמייר ליג וזה, אבל אין מה להשוות בכלל, זה בכלל לא מתקרב, לדוגמה, אפילו גמר ליגת האלופות לא מתקרב ברגש לאיזה משחק, להגיד לך זניח במונדיאל, אבל משחק בינוני במונדיאל. מה, בגלל שהכדורגל של היום הפך להיות כזה משחק של כסף והרגש פחות מעורב בו? כן, כן, לגמרי, אתה יודע מה, יש לך שחקן כזה שבקיץ אחד נמצא בקבוצה X, קיץ הבא קבוצה Y, כי משלמים לו 2 מיליון יורו יותר, בנבחרות את הדברים האלה, בנבחרות זה באמת הרגש הטהור מדבר, והשחקנים שגדלו במדינות, אתה רואה את האיכות של המדינות על פי העבודה שלהם הצעירים, כמה שחקנים באמת גידלו בשנים האחרונות, אתה רואה דורות שמתחלפים, אתה רואה נבחרות שקורסות, כמו שראינו לאורך כל המונדיאלים האחרונים, בתקווה שאלופת העולם לא תקרוס במונדיאל הקרוב. כן. זה דברים שאנחנו רואים שבאמת גורמים לרגש לצוף. טוב, יוני, מה קורה? אתה מסכים עם מיכאל? זה מרגש אותך יותר כדורגל נבחרות? אנחנו תושבי חוץ, אני לא נולדתי בארץ, אני ארגנטינאי, אתה יודע, אז אני מתחבר מאוד למה שהוא אומר. אני אמרתי לך את זה בפרק הקודם, שבשבילי הפסד מונדיאל הוא מאוד דומה למוות, הוא כאב מאוד מאוד גדול, ואתה כל פעם רוצה להימנע מזה. ההתרגשות של משחקים, אני עושה, לא יודע אם אתה יודע, סיפרתי לך פעם, אני במונדיאלים ואני בדרך כלל נוכח, הגול של ארגנטינה, אני צורק אותו, אני כמעט מתעלף, אני מגיע לרמות באמת של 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 אושר, גם אושר וגם אכזבות עילאיות. אז אני מאוד מתחבר למה שהוא אומר, בעוצמת הרגשות, בעוצמת החשיבות, זה דברים שזוכרים. אני זוכר מונדיאלים מגיל 8 עד היום, את כל הטורנירים, את כל ההדחות, את כל השערים, את כל הדקות, איפה הייתי ומה עשיתי. לא רק בדיוק, יוני לא רק מה היו השערים ומה היו הדקות, אלא בעיקר איפה נכחת ברגעים האלה. נכון, בדיוק, איפה היינו ומה עשינו ואיך זה השפיע עלינו. זה לא אותו דבר, זה לא אותו דבר כמו קבוצות. אולי פה בישראל, בגלל שאין נבחרת, לא הייתה נבחרת הישגית או טובה, אז זה לא מצליחים להבין עד הסוף עד כמה זה עוצמתי. אבל אני בשבילי, הרגעים הכי מאושרים זה להיות עם האוהדים, לשיר ולחוות את המונדיאל. וארגנטינה יש לה קהל, אתה יודע, מטורף, אז אני מאוד מבין מה מיכאל אומר, אני אולי קצת מקנה בו בגלל האיכות של הכדורגל שנבחרת לו מציגה, אבל על זה נדבר בפרק. כן, כן, עוד נדבר גם על המפגש שלכם במונדיאל הקודם, זה היה חתיכת מפגש. אבל לפני שנתחיל, אני רוצה להזכיר לכם שאפסון ישראל מלווה אותנו בחודש הקרוב, ולקראת המונדיאל הבא עלינו לטובה. אפסון מייצרת מדפסות, מקרנים, סורקים, משקפיים חכמים וטכנולוגיות מתקדמות נוספות שמותאמות למגזר הפרטי והעסקי. תעקבו אחרי דף הפייסבוק של אפסון בישראל, לא רק כדי שתוכלו לראות את שלל המוצרים והפעילויות של חברה, אלא גם כי בקרוב תעלה שם הפעילות ממש שווה עם פרס מטורף, כדאי לכם מאוד. ונכון שהבטחתי לכם פרטים על ערב הצפייה שמתוכנה לנו, אז קבלו כמה פרטים. הערב הוא כמובן בחסות אפסון ישראל. אפסון תספק לנו את אחד המקרנים המתקדמים ביותר שלה,
וכדי להבטיח לנו חוויה צפייה איכותית במשחק של צרפת נגד אוסטרליה, אז תשרנו לכם את השלישי, את יום שלישי, 22 בנובמבר, ניפגש בשעה 7:30 בפאב הסילביה במפר בתל אביב. אנחנו נתכנס שם, נשתה קצת בירה, נתקשקש, נתכונן למשחק, פאנל מקצועי, קצת שאלונים בפרסים, ואז כולנו נצפה באמבפה, בנזמה, גריזמן והחברים נגד האוסטרלים החביבים, ופרטים נוספים בפרקים הבאים ובפלטפורמות השונות של חולה על כדורגל, וגם בפייסבוק של אפסון. מיכאל, אתה בא? אם אני לא יעבוד, אז כן, למה לא? אני לא יודע כמה זמן פנוי לי במונדיאל. גם ראיתי שממשחק הפתיחה ועד סיום השמינית, כל יום יש משחק. רק בין השמינית לרבע יש איזה יומיים חופש, קצת להירגע. אז אני לא בטוח כמה חופש יהיה לי, אבל בסדר, בוא נראה. תשמע, זה גם מ-12, 3, 6 ו-9, זאת אומרת, כאילו, אין לעבוד, אין כלום, זה פשוט כל היום להיות דבוק לטלוויזיה, אה? אבל השאלה, האם באמת אפשר לראות 8 שעות של כדורגל בצורה אבסולוטית, אתה מבין? כי אני לא אומר לך עכשיו ברקע. לדעתי זה קצת קשה, אבל בוא נגיד, לדעתי אני ביום אבחר שני משחקים, אתה יודע, בטון, שאני לא נוגע בטלפון, לא זז לרגע, עוד איזה שניים כזה על הדרך. שברקע אתה אומר. כן. טוב, זה קשה, לראות 8 שעות רצוף בצורה אבסולוטית, זה קשה. לא, תשמע, אקוואדור, קטר כזה, או אתה יודע, משחקים כאלה, כאילו, אתה יודע, אפשר לוותר, אז אתה יודע, קצת... לא, לוותר לו, לוותר לו, אבל אתה יודע, על הדרך. כן. טוב, יש לך טרמפ אם אתה בא עליי, וטוב, אז זה לא התוכן היחידי שעולה בזמן הקרוב בפודקאסט ובשאר פלטפורמות, יש אחלה פרקים רגילים, רק השבוע היה פרק עם פסיכולוג ספורט מאוד מאוד חשוב ומרתק, ובכל מקרה, אם אתם מעלי עסקים ורוצים ליהנות מחשיפה עצומה של עשרות אלפי אנשים בתקופה הקרובה, מוזמנים ליצור קשר, תשלחו הודעה פרטית בדף של חולה על כדורגל, נדבר על הכל. אז טוב, קודם כל סבר קצר על הפורמט, פרק ראשון היה על ברזיל כמובן, ובכל ספיישל יש לנו את הפינות הגבוהות, החוויות האישיות של כל אחד מאיתנו על הנבחרת, קצת היסטוריה, עובדות וסיפורים מיוחדים, מצב סגל עדכני, זימונים ופציעות, כרטיס זהות של המאמן, השאלה הגדולה, הסוגיה הכי בוערת של הנבחרות, אם יהיה לנו זמן אז גם שאלות נוספות וסוגיות נוספות, ולבסוף גם היריבות בבית, סיכויים ואימורים, אז יאללה חברים, בואו נתחיל. מיכאל, תן לנו את החוויה האישית שלך ממונדיאלים של צרפת. וואו, תשמע, אני אגיד לך את האמת, רק את האמת. ראיתי את צרפת פעמיים בשנים האחרונות מול העיניים, אבל זה היה בעיקר ביורו, גם ביורו 16 וגם ביורו האחרון, שמותחו לשוויץ, הייתי במשחק בבוקרסט, במונדיאלים, לא יצא לי לראות את צרפת ממש מול העיניים, אבל אם אני צריך לקחת אירוע באמת, שהדבר הראשון שעולה לי לראש, אז ברור שיש את השחייה ב-98, אני הייתי אז ילד בן 9.5, אני זוכר את הטורניר עצמו והכל, אבל אין ספק שאולי המשחק הכי מרגש שחוויתי שנבחרת צרפת, ואני מצטער בפני יוני שהוא איתנו כאן, זה ה-4-3, מה שהיה בקזאן לפני 4 שנים, זה משחק שבחיים לא התרגשתי בו כמו שהיה באותו יום. למה? ואני חושב שמה שהוסיף עוד יותר לאווירה ולרגש הזה, זה היה יום שבת בצהריים, המשחק שפתח את שמינית הגמר, אתה הרגשת שבאצטדיון, אמנם ראיתי את זה מול הטלוויזיה, האצטדיון בקזאן זה כמו במונומנטל או משהו, זה הייתה אווירה מטורפת של ארגנטינאים, לדעתי זה 40 אלף ארגנטינאים, ביצור של 45 אלף מקומות, היה משהו מטורף שם, אתה יודע, עוד פעם, מסי הכי גדול נגד אמבפה, מי שאמור לרשת אותו, איך שהמשחק התפתח, הגול של פבר, זה באמת, אני חושב שהריצה המטורפת של קיליאן בפנדל, מי עשה לו שם? מה זה, מרקוס רוחו, לא? כן, כן, מרקוס רוחו שם תפס אותו. כל האירוע עצמו היה, אני לא יודע, דופק 200, דופק 300, אני לא יודע אם יש דבר כזה, מהשנייה הראשונה ועד הסוף, זה משחק שאני אקח איתי לקבר, ואין דברים כאלה בעולם.
טוב, יוני, תשמע, ארגנטינה פה מככבת, גם בפרק נגד ברזיל, תמיד יש שאתם שמה, מה לעשות, זה כאילו או צלש או טרש. ארגנטינה תמיד שם, כי אחת מ... בוא נגיד, אחת הנבחרות הטובות בעולם, היא לא אחת מה-3-4, אבל היא תמיד שם באזור הרבע גמר, והיא משחקת, אתה יודע, היה שם משחק אחרי גדול, אבל אני אחזיר לווינסנט, אני אקח אותו לטראומה בנבחרת צרפת. דרך אגב, הייתי ב-98 בגמר, וחוויתי את החוויה איך הנבחרת צרפת נכנסת לדור הזהב, אבל יצא לי בגמר ליגת האלופות האחרון, לשבת ליד מאמן נבחרת צרפת, דומיניק ב-2010, ואני קצת אדבר על הדברים הפחות טובים של נבחרת צרפת, שזה היו במהלך השנים נבחרות גדולות שזכו, אבל היו גם נבחרות ש... שלא היו מאוחדות והיו בעיות חברתיות, ובדומיניק ב-2010 הגיע למונדיאל שמעמדו מעורר, למרות שהוא הגיע לגמר ב-2006, והיה שם חצי גמר, לא, היה סתם, סליחה, הוא עשה טקו בנגד אורוגוואי, ואז במשחק השני נגד מקסיקו, היה לו סכסוך מאוד מפורסם עם אנלקה, שיש כמה גרסאות, הוא קילל אותו, הוא זרק עליו אבנים, זרק עליו נעליים, בסופו של דבר דומיניק זרק את אנלקה מהנבחרת, ולמחרת היה שעוריה ענקית, שראינו שחקני נבחרת צרפת מגיעים באוטובוס, והקפטן עברי הודיע שלא עולים להתאמן, אז אני אחזיר למיכה קצת פה על הכאב שהוא הנחיל לי, ואני אזכיר לו רגעים פחות נעימים, הייתה שעוריה ענקית, דומיניק הלך הביתה, זה היה בושה ממש, ממש בשידור חי, אחר כך הם הפסידו גם בדרום אפריקה, אז זהו, זה היה חוויה שלי בנבחרת צרפת. מיכאל, יש, אתה יודע, לאורך השנים כאילו, לא שקט בנבחרת הצרפתית. לא, אף פעם לא שקט, כי זה, בוא נגיד, זה, זו צרפת גם, הנבחרת עצמה היא המראה של, של, של החברה, של המדינה, גם בצרפת עצמה, מבחינה חברתית, אף פעם לא היה, בטח בשנים האחרונות, אף פעם לא שקט שם. תמיד יש את כל הסיפורים עם הבני מאגרים, והפרברים, והנבחרת עצמה, כמו שאמרנו, מפני המדינה, ואתה רואה שיש רוב, לא יודע אם רוב מוחלט, אבל רוב של השחקנים של, של הנבחרת, הם כמובן נולדו וגדלו בצרפת, והם צרפתים לכל דבר וזה, אבל ההורים שלהם והסבים והסבות הגיעו לצרפת בשנות ה-50, 60, 70, מאפריקה השחורה, מצפון אפריקה, ולפעמים זה גם מחלחל לתוך חדר ההלבשה, אבל ברגע שיש הצלחות, אף אחד לא מדבר על זה בכלל, כאילו, אתה יודע, הרי אחרי שהם זכו ברוסיה, מישהו בכלל הזכיר שאבא של אמבפה הגיע מקמרון, ואמא שלו מאלג'יריה, הייתה הרמוניה בין כולם. ב-2010, שבאמת זה היה הפיאסקו לדעתי הגדול ביותר של צרפת במונדיאלים, אז התחילו לדבר על העניין החברתי, ועל זה שדומיניק לא החזיק את חדר הלבשה, ועברה עשה מה שהוא רצה, ותיארי אנרי לא היה צריך להיות מזומן, כי הוא היה בסוף הקריירה, וילד כמו קרים בנזמה לא זומן לטורניר הזה, אז כאן היו הרבה מאוד דיבורים, אבל זה הכל תלוי במבחן התוצאה, הרי גם עכשיו, אם באמת תהיה מפלה בקטר בעוד 3 שבועות, אז גם ידברו על זה, שבנזמה וז'ירו לא מסתדרים, ואמבפה לא אוהב איפה שהוא משחק, יוצאו את כל הרפש החוצה, זה הכל תלוי תוצאות. כן, כן, אבל אנחנו עוד נדבר על דידיה דשאן בהמשך, אבל דשאן הצליח לחבר את כל התודעה החלקים האלה ביחד בהתחלה? בטח. או שגם לא היה קשה? בטח. תשמע, הוא המאמן עם הרצף הארוך ביותר בהיסטוריה של נבחרת הצרפתית. מ-2012, כן. מ-2012 שהוא לקח את הנבחרת אחרי הכישלון, עוד כישלון של צרפת ביורו, בפולין ואוקראינה, לקח את הנבחרת מלורן בלום שהיה שם 2 שנים, הוא באמת הצליח לסדר, לעשות סדר בנבחרת, וגם ראית שיש התקדמות, יש גרף התקדמות בנבחרת הזאת, שבמונדיאל 2014 הוא לקח ילדים צעירים שעדיין לא היו בשיא שלהם, רפאל ורן, פול פוגבה, אנטואן גריזמן, מתוך הנחה שהיורו, 2 שנים לאחר מכן, היורו הביתי, אוקיי, ינסו לזכות, אבל זאת תהיה המקפצה לקראת המונדיאל ב-2018, אז השחקנים האלה אמורים להיות בסי. הייתה מחשבה בזימונים לפני המונדיאל בברזיל, מה עתיד לקרות בעוד 4 שנים, שיש לך כזה סגל מוכשר. אז ברור שדשאן זוכה לקרדיט בלתי רגיל,
בטח אחרי השחייה ברוסיה. אז נכון, הייתה עוד נפילה ביורו האחרון, אבל אף אחד בכלל לא חשב להחליף את דשאן, אבל כל הקולות בצרפת מדברים על כך שלא משנה איך המונדיאל הזה יסתיים, דשאן יעזוב את הנבחרת, גם בגלל תחושת מיצוי, וגם מבחינת סוג של, לא אגיד עייפות, אבל באמת להחזיק נבחרת כזאת, חדר הלבשה כזה במשך 10 שנים, זו לא משימה פשוטה, זה גם הנפש עצמה צריכה כבר להתנקות. כן, טוב, אז נדבר גם על דשאן, על הכדורגל שלו, על ההמשך, גם שיטת משחק והכל. אני אקח אתכם לחוויה שלי, ואתה יודע, חוויה אולי גם פחות נעימה עבורך, מיכאל, זה כמובן נגיחה של זינדין זידן במטרצי ב-2006. כן, אתה כבר מוריד את האנרגיות, אבל מכילה, אבל מבחינתי זה, אתה יודע, רגע... השופט היה ארגנטינאי, יוסי. מה זה? השופט היה ארגנטינאי. או, אז הכל מתחבר פה. הכל מתחבר. אבל זה, אני חושב... אגב, אני אגיד רק בחצי משפט, זה הרגע ביפר הכי כואב שלי, של אוהד נבחרת צרפת. באמת? טוב, זה חייב להיות. שמע, אני חושב שזו הפעולה השטותית ביותר של שחקן אי פעם בהיסטוריה של מונדיאל, ואני לא יודע אם זה, אתה יודע, אי פעם יישבר. אבל באמת זידן היה באז גם במונדיאל אדיר, הוא בישל לבעירת שער היתרון בשמינית מול ספרד, ואז כבש בעצמו את השלישי של הנבחרת, הוא בישל להנרית את שער הניצחון ברבע מול ברזיל, כבש גם את שער הניצחון בפנדל מול פורטוגל בחצי, היה לו עוד פנדל מוצלח מול איטליה בגמר, וכאילו, אתה יודע, מה זה, זה פנדל, שלו... פנדל היסטוריה, הפננקה הזאת לבופון בגמר מונדיאל, ב-0-0, כמה שחקנים אתה מכיר שיעשו דבר כזה? זה מה שעוד יותר מעצים את הרגע הזה, ומדהים שהדרך של איטליה לגמר היה אוסטרליה, אוקראינה, ואני לא זוכר מי היה בחצי, אבל באמת צרפת עשתה... כן, גרמניה, נכון? אבל צרפת עשתה דרך הרבה יותר קשה, אבל זה רק מה שמראה לנו שבסוף, בסוף, בסוף, גם הכוכבים הגדולים ביותר, הם בסך הכל בני אדם, כמוני, כמוכם, ולפעמים הם מאבדים את ההשתונות, וזה היה איזה מין איזה רגע שאני לא חושב שאי פעם אוהד כדורגל ישכח. מיכאל, רגע, ורק אני אשלים, ובגלל הסיבה הזאת שאמרת שכולם בסופו של דבר בני אדם, אף אחד בצרפת לא כעס על זידן על המהלך הזה, כי זה המהלך כל כך אנושי, שאמרו, אוקיי, אנחנו מבינים לליבו באותם רגעים. וזיזו עצמו הצטער על הנגיחה הזאת? לא, מה פתאום? זה... עד היום זה כאילו, אתה יודע, זה משהו שילך איתו עד יומו האחרון, אבל הוא מקבל בצרפת גיבוי מלא, הרי כולם מבינים שאם זידן על המגרש, והוא הבועט האחרון של הפנדל ולא דוד רזגה, אז היינו מדברים אחרת היום לגבי צרפת, אבל בסדר, היה שם את באמת את הרגע האנושי הזה, ששמים את הכדורגל בצד ואת הזה, יש פה את הכבוד של הבן אדם, הכבוד של המשפחה, ואם היה אפשר להחזיר את הגלגל לאחור, הייתי מבקש ממנו שינקוט באותה פעולה. טוב, אז מה שגם... זידן, יוסי, זה כמו... זידן זה כמו מרדונה, סומכים לו על הכל, ואין מה לעשות, הדמות שלו, הוא בעצם הסמל הכי גדול של הכדורגל הצרפתי, והשחקן שהפך אותה ל... למה שהיא היום, הנבחרת המובילה והפיבוריטית כמעט בכל טורניר. כן, עוד נדבר על זידן, ואולי האם הוא מכוון גם לנבחרת, אז התקדמנו קצת היסטוריה ועובדות. צרפת עם שתי זכויות בתואר, 98 ו-2018, השתתפה ב-15 טורנירים. הכי הרבה הופעות, ליליאן טורם, 142 הופעות, אוגו לוריס עם 139, עוד מעט ישבור אותו. הכי הרבה שערים, תיירי אנרי, 51, ז'ירו, 49, מבטבל ככה, מדגדג למקום ראשון, גריזמן 42, פלטיני 41, וקרים בנזמה 37 שערים, איך אתם יודעים מה יקרה, קיליאן אמבפה שעוד נדבר עליו הרבה היום, 28 שערים, 59 משחקים, אוטוטו, שנה שנתיים הוא כבר שם, הכי הרבה הופעות במונדיאל, פאביאן ברטז והנרי, 17 כל אחד, והכי הרבה שערים, שזה היום גיליתי, ג'סט פונטיין עם 13 שערים במונדיאל 1 ב-58, הוא עדיין מחזיק בשיא כיבושים במונדיאל 1,
מאז השיא נשבר כמובן לגרד מולר, 14, רונלדו הברזילאי, 15, וכמובן מיוסף קלוסה עם 16 שערים, מלך השערים במונדיאל בכל הזמנים. אמבפה, במונדיאל הקודם, 4 שערים ובישול בשבע הופעות, כולל צמד ובישול בהופעת הענק נגד ארגנטינה של חיוני, סליחה, וגם שער בגמר מול קרואטיה. הרבה היסטוריה של צרפת. מיכאל, סיפור מיוחד. אגב, השער בגמר נגד קרואטיה, זה השני בסך הכל לאורך ההיסטוריה, אז הוא היה עדיין בני העשרה, בן 19 שכובש בגמר, הראשון כמובן היה פלא. נהדר, נהדר. תשמע, בגיל 19 לקחת נבחרת למונדיאל, עוד נדבר עליה, לזכייה, זה מדהים. מיכה, יש לך סיפור מיוחד על צרפת ומונדיאל לא אישי? סיפור על צרפת ומונדיאל, תשמע, לא עולה לי לראש עכשיו, אבל לא, אני חושב שהמונדיאל הראשון שבאמת חוויתי כאוהד של נבחרת צרפת, זה המונדיאל 98, כי ב-94, בגיל 5-5.5, עם השעות של הלילות, נתתי חרוב של החיים באותם משחקים, וגם, מה זה ב-94? הם אפילו לא היו שם, עם אותו משחק מפורסם נגד נבחרת ישראל, עם ההפסד 3-2 של רובן עטר, אז הם בכלל לא היו שם, אבל באמת המונדיאל 98 זה המונדיאל הראשון שחוויתי. אני זוכר עדיין את המשחקים, אני זוכר הכל, אתה יודע, מבחינת ההתרגשות, אני זוכר שסבא וסבתא שלי שלחו לי מצרפת את כל החוברות משחקים וההכנות לקראת הדבר הזה, ויש לי את החוברת הזאת עד היום, אני שומר אותה עם כל הסיפורים, והם הוציאו כמובן אחרי זה קטלוג לאור השחייה, גם עם כל הסיפורים אחרי זה, והסיפורים האישיים של השחקנים, זה משהו שאני לוקח איתי, וכמו שאמרנו בהתחלה, אני חושב שאין משחק של צרפת במונדיאל, שאני לא זוכר מה היה בו, באיזה אצטדיון, מה התרחש שם, מה זה, כי זה משחקים היסטוריים, גם משחקים גרועים, הרי צרפת לא, הרי 4 שנים אחרי זה, ב-2002, הייתה עוד מפלה, שאלופת העולם, אבל אלופת אירופה מגיעה, ופשוט מתרסקת שם, אז לכל מונדיאל יש את הסיפור שלו. לגמרי, יוני, סיפורים שלך? על צרפת? כן. הזכרתי בפרק הקודם שאתה יודע, אני ב-86 המודל הראשון שלי, הייתי בן 8 בארגנטינה, ונבחרת, כולם פחדנו מנבחרת ברזיל, הכדורגל היפה, ובאמת הייתה נבחרת טובה, ואז הרבע גמר שלה מול נבחרת צרפת, הגיע לפנדלים, ואמרתי לך שהניצחון של נבחרת צרפת, במשחק הזה הכניס תקווה ואמונה בחגיגות, בארגנטינה היו גדולות, כי זה הפעם הראשונה, שהעם מתחבר לנבחרת והתחיל להאמין שיש סיכוי אמיתי לזכות. הארגנטינה בקושי הפילה למונדיאל הזה, שער 10 דקות לסוף של פסרלה. אתה מדבר לאחר שהם ראו את ברזיל מודחת. כן, כן, חד משמעי. נבחרת צרפת אוקיי. בעצם גרמה לארגנטינה להאמין שיש סיכוי ללכת עד הסוף. כי אתה יודע, ברזיל הלכו הביתה וכולם חשבו לפני הטורניר שברזיל היא המועמדת שאי אפשר לנצח את נבחרת ברזיל, הצרפתים הדיחו בפנדלים, עם פלטיני, פלטיני החמיץ פנדל במשחק הזה, אבל עדיין הצליחו לנצח, ובגלל זה יש לי גם פינה חמה בלב לנבחרת הצרפת, כי תמיד היא מנצחת את ברזיל, גם הייתי בגמר ב-98, היא ניצחה את ברזיל 3-0, זה נבחרת שמסורתית מנצחת את ברזיל, וגם ב-2006 עם רונלדיניו, ברבע גמר, כן. הצגה של זידן ובנייח הדיחו את ברזיל. אם הייתי אוהד אובייקטיבי, הייתי באמת בעד הצרפתים, למרות שאני לא, הכי לא אובייקטיבי שיש. מיכאל, מה השחייה ב-98 עשתה לכדורגל בצרפת? כי אתה יודע, עד אז שחייה היחידה הראשונה, מה זה באמת גרם לכדורגל במדינה? לא, תראה, אני חושב שבוא נגיד, לפני השחייה של 98, היו שני דורות גדולים של הכדורגל הצרפתי, הזכרת אחד מהם, ז'וסט פונטן, ב-58, צרפת הגיעה אז לחצי גמר המונדיאל, סיימה בסופו של דבר במקום השלישי, והיו לה אז באותה תקופה שניים מהשחקנים הטובים בעולם, גם פונטן, אבל במיוחד רמון קופה. רמון קופה היה שחקן אדיר שנמכר
אפילו עושה את המעבר לריאל מדריד, אז זה היה נדיר ששחקנים עושים מעברים כאלה באותם שנים, וזה באמת, הם הביאו את צרפת לחצי גמר מונדיאל. כמובן, יוני הזכיר את שנות ה-80, עם מישל פלטיני וז'ירס וטיגנה ולואיס פרננדז, באמת היו נבחרת, הייתה נבחרת אדירה שם, שגם פעמיים הגיעה לחצי גמר מונדיאל, גם ב-82 וגם ב-86, בשני המקרים הם הותחו על ידי גרמניה, עם אותה הדחה אכזרית ב-82, עד היום אולי הרגע הכואב ביותר של, של נבחרת צרפת לדורותיה, ואז הגיע הדור של 98, הדור של זידן, הדור של דשאן, של לורן בלאן, של ברטז, של הילדים הצעירים, תיארי אנרי וטרזגה, והתבשל שם באמת משהו מיוחד. אני חושב שזה הרגע הרי תמיד יש, עד היום יש לי את המחלוקת הזאת עם אבא שלי, מי היה גדול יותר, הוא טוען שפלטיני היה גדול יותר, מזידן, ואני אומר זידן, בין היתר גם בשל העובדה שהוא הראשון ששם את צרפת על הבמה העולמית, אמנם פלטיני זכה ביורו, אבל עדיין אין מה להשוות יורו למונדיאל, אבל עדיין יש את הוויכוח הזה בין החבר'ה היותר מבוגרים, שמבחינתם פלטיני היה הגדול ביותר, לבין זידן. נו, זה כמו שהיום, תשאל אנשים מי גדול יותר, מסי או מרדונה, ואלה שראו את מרדונה יגידו שמרדונה, אבל אני חושב שבארגנטינה, אני חושב שבארגנטינה עד היום כולם יגידו מרדונה. אמת, הרוב יגידו. כן, יוני. העם ארגנטינאי ברור, כי הוא יותר מחובר, זה דיון אחר, אבל יותר מחובר לדמות של דייגו ארמנדו מרדונה, אתה יודע. אפילו בספרדית של מסי, לא ספרדית ארגנטינאי, צריך להבין את זה, והיו תקופות שהוא לא שר את ההמנון. אנשים, בכלל, התחילו לאהוב את מסי רק בשנים האחרונות. נכון. עשו תיקון, כי עשו לו עוול במהלך השנים. רגע, אבל בוא ניקח מצב שארגנטינה זוכה עכשיו, זה לא יכול להשתנות? יכול להשתנות, אבל יש משהו שמרדונה עשה והם לא יכולים. אני גדלתי בארגנטינה, יכול להגיד לך, שאתה יודע, לאנשים יש חוויות מלחמה מפה, אנחנו ב-82 הייתה מלחמה מול אנגליה, והסיטואציה הזאת, שאתה בא אחרי הפסד במלחמה, על האי פוקלנד בזה, מלווינס, קראנו לזה שם, וראינו, אתה יודע, היינו רואים בטלוויזיה את השמות של ההרוגים, והשנאה כלפי טאצ'ר והאנגלים, ואתה יודע, זה לא שהחזרנו לאנגלים במונדיאל, אבל אפילו הגול הזה ביד, מבחינת העם ארגנטינאי, זה צדק היסטורי, זה להחזיר למנובלים האלה, ששדדו אותך וגם כאילו רצחו אותך, סליחה שאני מריס פוליטיקה, זה משהו שלא יכול לחזור, מיכאל, זה אירוע שקרה פעם אחת, שנכנס לאנשים ללב, ומרדונה תמיד היה שם להילחם על צדק ועל, אתה יודע, דברים שמעבר לכדורגל, וזו הדמות שלו, ואנשים אהבו אותו גם בגלל הפשטות שלו, גם בגלל שהוא נלחם למען העניים, והוא מחובר מאוד לערכים שאוהבים בארגנטינה, והניצחון הזה במונדיאל שהפיח תקווה ושינה קצת, היה שם חונטה צבאית, והוא כאילו פתח את זה לעידן חדש, זה משהו שאי אפשר להחזיר אותו גם אם תזכה במונדיאל, זה לא זה תואר וזה תואר, זה תקופה אחרת, סמליות אחרת, ערכים אחרים, ולמסי אין באמת לא, באמת היה סיכוי, אולי בדור החדש להתחבר אליו, לדברים שכן הוא מייצג, האירופאיות, מסי צריך לייצג עבור ארגנטינה, ארגנטינה שצריכה להיות קדימה. ויהיה מעניין, הווי שזה יקרה, הדיון הזה, האם באמת אפשר להשוות ביניהם. טוב, תשמור את זה לפרק הבא, יוני, על ארגנטינה. טוב, נתקדם חברים לכיוון הסגל. סגל סופי רק תחילת החודש הבא, עוד שבוע וחצי בערך. כרגע לפי הערכות, הסגל הולך להיות כזה. שוערים לוריס, אריולה ומנדנדה. בהגנה, אלוהים ישמור כמה אופציות יש לדשאן. פאבר, קונדה, אופמקאנו, פרננד בנדי, לוקה הרננדס, קימפמבה, תאו הרננדס, עוד שמות, סליבה, לנגלה, אדריאן טרופה, ורן, בספק. לא, קלמו לנגלה לא יהיה, די, הוא חלש מאוד. כן, אוקיי, לא יהיה, ג'ורדה, בקישור, ורדות, רביו, קמבינגה, שואמני, גונדוזי, פוגבה גם בספק, אבל יש גם את יוסף פופנה, ג'ונתן קלאוס, וגם עכשיו אנחנו מתקדמים להתקפה שאלוהים ישמור באמת כמה אופציות, מיכאל, אמבפה, בנזמה, גריזמן, קומה, דמבלה, אנקונקו, ז'ירו, עוד שמות שככה אתה יודע אפשר למלא את החסר, דיאבי, קולו מואני, בן ידר גם היה בחלק בתקופה האחרונה,
פצועים כאמור, רפאל ורן עם פציעה באמסטרינג, ועדיין לא יודע, ידוע אם יהיה קשיר, וכמובן הם גאולו קנטה בחוץ לארבעה חודשים, משהו מטורף, קרע גדול כל כך באמסטרינג, שהיה צריך לעשות ניתוח, ובאמת חיסרון משמעותי. מיכאל, מה, יהיו לנו הפתעות בסגל? לא, אני חושב שפלוס מינוס השחקנים שהזכרת, יכול להיות, אתה יודע, שיהיו איזה שינוי שניים גם, אבל בשחקני המשנה, לדוגמה, אם, לא יודע מה, רביו יהיה או לא יהיה, אז זה בסדר, זה לא באמת עכשיו קריטי. אני חושב שהדבר הקריטי ביותר, בטח מבחינת סגל השחקנים, זה הפתיעה של אנגולו קנטה, זה שחקן שאין לו תחליף, אין לו תחליף לא בנבחרת צרפת, ואין לו תחליף בעולם, אין שחקן כמו קנטה. ברגע שהוא קשיר, מה שהוא עושה על המגרש, אף שחקן לא מתקרב ליכולות שלו, ואתה יודע, אז אמרתי, אוקיי, פוגבה פצוע, יכול להיות שהוא יחזור, אבל לא שחק כדורגל מסוף העונה שעברה, ואני אמרתי לעצמי, אוקיי, אז אם יש לך את קנטה, בצ'ואמיני, שזו הגרסה המשופרת של פוגבה לדעתי, אורני הצ'ואמיני, אז אתה בסדר גמור, אבל ברגע שקנטה עכשיו בחוץ, זה באמת מסבך את העניינים, כי הנבחרת הזאת, הוא היה בה גורם, מה זה, זה גורם סופר חשוב, סופר מכריע במשחקים, בכל, הוא באמת היה המנוע של הנבחרת, ובלעדיו זה יהיה קשה מאוד, קשה, קשה מאוד. אין לו באמת מחליף. אתה חושב שצ'ואמני וקמווינגה לא באמת יכולים למלא את החלל הזה של פוגבה וקנטה? לא, צ'ואמני כן, צ'ואמני כן, כי הוא באמת שחקן אדיר, צ'ואמני, אבל אנחנו רואים לדוגמה את קמווינגה, שהוא מקבל את הצ'אנסים מדשן, אבל אתה רואה שקצת יותר קשה לו, הוא מאבד כדורים, הוא לא, בוא נגיד, הוא לא נכנס חלק כמו צ'ואמני, צ'ואמני קיבל את הצ'אנס, ומהרגע הראשון ראית, יש לך פה מישהו, שלמרות גילו הצעיר, הוא משחק כאילו יש לו כבר איזה 50-60 הופעות בנבחרת, מחזיק את הקישור, באמת בטון באמצע, כמו שהצרפתים אוהבים, וגם יודעים לגדל שחקנים כאלה, קמווינגה זה קצת לוקח לו יותר זמן, אני חושב שקמווינגה יהיה שחקן גדול, אם אנחנו מסתכלים 4 שנים קדימה למונדיאל בארצות הברית, אין לי ספק שקמווינגה יהיה לו חלק משמעותי, כרגע בנקודת זמן הזו זה קצת יותר קשה. כן, טוב, הוא יחגוג 20 רק ב-10 לנובמבר, אז כן. יש לו עוד הרבה זמן. מה לפי דעתך, רפאל ורן, בסוף יהיה חלק מהסגל? לדעתי כן, אבל אני משוכנע ב-100% שהוא לא יצליח להחזיק טורניר שלם, מבחינת המצב הפיזי שלו. כי אנחנו רואים, בוא נגיד ככה, לא נפלתי מהכיסא שעכשיו הייתה את הפציעה הזאת האחרונה שלו, כי הוא באמת מתקשה בשנים האחרונות, אתה רואה שהוא עושה, משחק חודש, חודש וחצי, חודשיים, ויאללה, נפצע, והגוף שלו כבר לא, הגוף שלו כבר קשה לו להחזיק מעמד, הברכיים, והירך האחורי והכל. אז גם אם הוא יהיה קשיר, אני לא יודע כמה באמת הוא יהיה מבחינת ה-100% קשירות שלו, והעצימות של המשחקים, כל 3 ימים משחק, זה קשה. אני לא כזה אופטימי בנוגע לברן. בלם צרפתי אחר כבר הקריב את הקריירה שלו למען מונדיאל, אומטיטי. אומטיטי, נכון. מה דעתך לגבי באמת ההקרבה הזאת? כי הוא גם לאחרונה עוד פעם שיתף, שבעצם הוא במודע הלך וכאילו שיחק על הפציעה בברך בשביל להשתתף, ושם גם הוא היה חלק משמעותי בשחייה. כן, תשמע, מבחינת הצוותים הרפואיים של הנבחרת, והם אמרו לדשאן, תקשיב, הבן אדם הזה הוא לא קשיר לשחק כדורגל, כאילו יש לו בעיות, יש לו בעיה בברך רצינית מאוד, זה בעיה שמצריכה ניתוח, והוא אמר בשום פנים ואופן, אני לא הולך לניתוח הזה, אני ישחק, הוא עלה עם זריקות מטורפות לפני כל משחק, הוא בכלל כמעט לא קיים אימונים, בזמן שהשחקנים התאוששו בין משחק למשחק, הוא בכלל לא היה שם, הוא היה בטיפולים אישיים והכל, כדי באמת להכשיר אותו משחק אחר משחק, ובאמת הוא הקריב את הקריירה שלו למען החולצה של הנבחרת, ולכן היום אומטיטי זה הבן אדם אגדה בצרפת, אגדה, לא רק מבחינת, נכון שהיה לו פיק מאוד מאוד קצר בקריירה, איזה 2 שבאמת הוא היה בלם אדיר ברמה העולמית, אבל מה שהוא עשה למען המדינה, למען הנבחרת, זה לעד, לעד יזכרו לו את זה, והאהבה שהוא מקבל מכלי התקשורת, מהאוהדים,
זה משהו שאי אפשר להסביר אותו. אנשים, אולי זה יישמע מוזר לאנשים, שמה, באמת, עם טיטי כזה ההוא והכל, אבל עצם זה שהוא הקריב את הקריירה שלו לנבחרת, ובסופו של דבר זה גם מסתיים בשחייה, הוא חצי אלוהים. תשמע, מצד שני, עכשיו ראינו בלם אחר של ברצלונה, רונלד אראוחו, שבעצם החליט שהוא לא רוצה לסכן את המשך הקריירה שלו, וויתר על מונדיאל. יוני, אתה חושב שזה הייתה... איפה אתה עומד? אתה באופן אישי היית מקריב קריירה בשביל זה? וואו, אני כן, אבל כל אחד בסוף צריך לבחור את, מה שהוא מרגיש ומה שהוא, אתה יודע, זה החלטה אישית מאוד בסוף. אני מאוד מבין את אומטיטי, קודם כל אומטיטי, אני אספר לך סיפור, שבגיל 15 עבר ניתוח, הניתוח הזה נכשל, ובגלל שהניתוח הזה נכשל, הוא סירב לעשות ניתוחים בהמשך, כלומר, גם אחרי המונדיאל היה לו אפשרות לעבור ניתוח, והוא סירב. נכון שהמונדיאל החריב לו את הקריירה וגמר לו את הברך, אבל יש שם משהו פסיכולוגי מהילדות שמונע ממנו לטפל בפציעה גם אחר כך. אני אישית, מונדיאל בשבילי זה הכל, אז הייתי עושה את זה, אבל אני לא יכול לשפוט את אראוחו. בסוף זה בחירה אישית, לאנשים יש משפחות, יש סדר עדיפויות משלהם, אי אפשר לבוא ולהגיד שהשחקנים באורוגוואי אין להם חיבור לנבחרת, זה נבחרת אולי עם הרגש והלאומניות הכי גדולה, כל אחד איכשהו מרגיש וכל אחד איכשהו חושב ובוחר. זה בסדר מבחינתי, וזה בסדר מבחינתי, אין איזשהו משהו נכון. לא יכול להגיד על זה. אגב, ואומטיטי עשה את זה, שהוא באמת בשיא הקריירה, ואפילו אפשר להגיד די גם בתחילתה, כי במונדיאל הוא היה בן 24, אפילו לא היה לו 25, אתה מבין? הוא כאילו ממש היה רגע לפני השיא שלו, גם בחיית הגיל, וזהו, ושם זה נגמר. אגב, הוא הכריע את המשחק הכי חשוב, לא? נגד בלגיה. נכון, עם אותו ריקוד מפורסם אחרי זה בחגיגה. בלגיה הייתה טובה מאוד בחצי הראשון, והגול הזה הוריד את הרוח במפרשים. בלגיה הייתה מסוכנת מאוד בחצי הראשון. תשמע, זה באמת סיפור גדול ובאמת הקרבה מטורפת. מיכל, ממש בקצרה, נקודת חולשה שאתה רואה בסגל? נקודת חולשה? יש דבר כזה, כי זה פשוט מטורף העומק. לא, אני חושב שבאמת, כמו שאמרנו, ההיעדרות של קנטה זה מינוס רציני מאוד. אני חושב ש... חוץ מזה, אני לא חושב שיש יותר מדי נקודות מקצועיות שבאמת אפשר להצביע עליהן של שותפת חלשה, כי באמת הסגל חזק מאוד. השאלה כמה דשן... ייתן את האמון בחבר'ה הוותיקים. לדוגמה, גריזמן, אין לי ספק שיפתח את הטורניר כשחקן הרכב, אבל האם לדשאן יש את הרצון והאומץ הזה במשחק השני והשלישי, במידה וגריזמן לא טוב, להוריד אותו לספסל ולתת לדוגמה את ההזדמנות להן קונקו, אתה מבין? הוא צריך לקחת לפעמים החלטות גם לא כאלה פופולריות, נראה מה יהיה בטורניר. אז תודה שאתה מרים לי לחלק הבא, לכרטיס הזהות של המאמן, לא תכננו את זה לפני, אז דידי דשאן, בן 54, שיחק השער אחורי, מרסי, יובנטוס, בין היתר, וכמובן עם נבחר צרפת, 103 הופעות וארבעה שערים, זכה בשני גביעי ליגת האלופות, אליפיות בצרפת ואיטליה, וכמובן גם במונדיאל 98 ויורו 2000 כקפטן, הוא מונה כאמור למאמן נבחרת בשמיני ביולי ב-2012, ומאז הספיק לזכות במונדיאל 18 וליגת האומות ב-2021. יש לו 132 משחקים כמאמן הנבחרת, 84 ניצחונות, 26 תיקו ו-22 הפסדים, יחס שערים של 267 שערי זכות מול 116 ספיגות, 70.2% הצלחה, נהדר, השלישי בלבד בהיסטוריה שזכה במונדיאל גם כשחקן וגם כמאמן. הוא אוהב לשחק, דשאן, בזמן האחרון ב-3-4-1-2, כשגריזמן, כמו שאמרת, מיכאל, בדרך כלל משחק, מתחת לשני חלוצים. מדי פעם הוא עובר לרביעיית הגנה, 4-4-1-1, 4-2-3-1, אבל שימו לב לזה, בשבעת המשחקים האחרונים שהוא פותח עם רביעיית הגנה, צרפת לא מצליחה לנצח, והניצחון האחרון עם רביעיית הגנה הושג נגד גרמניה ב-15 ליוני 2021. מיכל, אנחנו בוודאי נראה את דשאן ממשיך עם שלושה בלמים. על הנייר כן, אבל הפציעה הזאת של ורן, יכול להיות שבאמת היא תטרוף את הקלפים בכל מה שנוגע לסגה של המערך. אם אתה אומר לי שוורן קשיר ב-100%, אז בוודאות אנחנו נראה חמישה שחקנים מאחור. אם לא יהיה את ורן בקשירות מלאה, יכול להיות שבסופו של דבר
בניגוד להערכות ולהכנות לטורניר הזה, אז הוא כן יחזור לארבעה שחקנים מאחור, ואז יכול להיות שנראה את קונדה, לוקאס הרננדז, אני גם לא יודע מה המצב הבריאותי שלו, הוא עדיין לא חזר לשחק עם ביין, אז יכול להיות שסליבה יתפוס, אופה מקאנו אדיר העונה בביין, אני מאוד מקווה שהוא יקבל את הצ'אנס, וגם ייקח את ההזדמנות, כי בליגת האומות הקודמת, הוא לא היה טוב מספיק אופה מקאנו, יש מספיק שחקנים במחת הבלמים, אני חושב שדשאן יצטרך למצוא את הציוות הנכון, השניים הטובים ביותר, שהם לאו דווקא הטובים ביותר מבחינת פרופיל, אלא השניים הטובים ביותר שמשלימים אחד השני, סטייל ורן ומטיטי, שהיה ברוסיה, שפשוט היו פנטסטים ביחד. תשמע, יש לכם כל כך הרבה אופציות רק בבלמים, כאילו אתם יכולים להעמיד ארבע נבחרות עם בלמי על, אתה יודע, גם סליבה, גם אמרנו פה מכאן, הקונטה, הלוואי גם היה בקשיר, אבל הוא גם פצוע, אבל באמת עומק מטורף. יוני, מה אתה חושב? אני חושב שהמערכים נדושים קצת היום, הכדורגל הלך לכיוון הצרפתי, היום מחפשים שחקנים דינמיים, פיזיים, אתלטיים, מהירים, כל התכונות שמזוקקים בכישרון הצרפתי שגדל שם בכל האקדמיות ברחבי המדינה, אני לא מתרגש, זה פחות חשוב, יותר חשוב שיהיה איזון בקבוצה ושימצא את הנוסחה הנכונה להגן כמו שצריך, כי זה בעצם מה שעשה את ההבדל בטורנירים הגדולים נבחרת צרפת, ברגע שצרפת תהיה יציבה הגנתית, יש מספיק כישרון למעלה, יש יותר מדי כישרון למעלה כדי להכריע משחקים. לכן אני פחות שם דגש על איזה מערך הוא יבחר, אלא יותר על איזשהו יציבות הגנתית ודומיננטיות שהוא יצליח לקבוע. לגבי דשאן, הוא לא היה מאמן מבריק ברמת הקבוצה, אבל האישיות שלו והמנהיגות שלו עשתה בעצם סדר, דיברנו על זה, בחדר הלבשה הצרפתי, כולם מכבדים אותו, גם הדור הישן, דור הקודם, הדור הישן והדור החדש, הוא המנהיג של הנבחרת הזאת, הוא זכה בה בתור שחקן, גם בתור מאמן, קשה לבוא עם רקורד יותר מוכח, שוב, הוא לא גאון טקטי, הוא לא יעשה דברים מיוחדים, אבל בטורניר כזה לא צריך, צריך מאמן חזק עם אופי, אני מאוד מתחבר, גם אמרתי את זה בנבחרת ברזיל, אני מאוד מתחבר למה שמיכאל אמר, לזהות מי מגיע לטורניר הזה בכושר טוב, ולדעת לעשות בחירות הנכונות, שם הוא יימדד, ושם גם מאמנים אחרים יימדדו, נקודה מאוד מאוד חשובה, להצליח לזהות בזמן קצר, עוד משהו קטן לנבחרת צרפת, הם לא יעשו טורניר הכנה טוב, לנבחרת גם במוקדמות הם לא כל כך הרשימו, חמש ניצחונות שלוש תיקו, וגם בליגת האומות הם עשו קמפיין לא טוב, רק ניצחון אחד, וזה משהו שצריך לשים לב, כלומר לא היו יציבים בתוצאות בשנתיים האחרונות, ויהיה מעניין מאוד איך הוא יצליח בזמן קצר. אגב, יוני, אני חושב שאנחנו צריכים לתת דוגמה מאוד מאוד בולטת והתקנית ביחס למה שקרה במונדיאל האחרון, הרי דשאן הלך עם שני מגינים, שאם היינו מדברים חודשיים לפני כן, אין שום סיכוי בעולם שהם היו פותחים, גם בנז'מה פוואר וגם לוקאס הרננדז, הרי שני המגינים על הנייר, היו אמורים להיות סידיבה של מונקו, ובנז'מה מנדי של סיטי, ואז הוא זיהה שהשניים הללו פחות טובים ממה שהוא רואה בעיניים שלו, ונתן לשחקנים מאוד צעירים, אז פוואר היה עדיין שחקן של שטוטגרט, לוקאס הרננדז שחקן ספסל באתלטיקו מדריד, שהוא אפילו היה יותר בלה מאשר מגן שמאלי, והוא עשה את השינויים האלה, שם את בנז'מה פוואר, שהוא היה בלם בשטוטגרט כמגן ימני, ושם את לוקאס הרננדז, שהיה בלם באתלטיקו כמגן שמאלי, אתה מבין? זה אחת ההברקות הכי גדולות שלו במונדיאל הזה. והשער הכי חשוב, והשער ששינה את המונדיאל, הגיע משניהם. שניהם, נכון. אז אני מאוד מקווה שדשאן יצליח לזהות בפרק זמן הזה של השבוע, בין סיום הליגות לפתיחת המונדיאל, יהיו להם איזה 4-5 ימי אימונים, שיצליח לזהות את ה-11 המפוקסים ביותר. זה המפתח. אם יצליח לזהות את ה-11 המפוקסים ביותר, יש סיכוי לא רביכה שצרפת תשמור על התואר. פרט מעניין לגבי המונדיאל הקודם, צרפת זכתה בו כשהיא החזיקה בכדור 48.1% בזמן, מקום 19 מתוך 32 נבחרות. לא צריך החזקת כדור, החזקת כדור זה כבר פסה, זה די, זה כבר, זה מת מהעולם החזקת כדור, בגלל שיש לך את השחקן המהיר בעולם, מה זה יעזור לך החזקת כדור? תעשה את החילוץ כמו שצריך, עם קנטה, עם פוגבה, כמו שהיה ברוסיה, תעיף כדורים קדימה ויאללה, ושלום על ישראל.
אגב, גם במשחק מול ארגנטינה הם ידעו לשחק נסוג ולעבור מתפרצות, וגם ידעו ליזום כשהיה צריך. גם נגד אורוגוואי הם ידעו ליזום, בקרואטיה גם עשו החלפות, כלומר ידעו ללחוץ גבוה, ללחוץ נמוך, ובחצי גמר מול בלגיה, חצי ראשון הם שחקו כדורגל מאוד מאוד נסוג, שחקו בחצי שלהם, וחיכו לדקות הטובות שלהם, זה משהו ש... בלגיה היה משחק קשה מאוד. נכון, אבל אני אומר ש... 48% לשקף יכולת של צרפת, גם נגיד בשלב הבתים, לשחק גבוה, לשחק עם הכדור, וגם להיות מאוד מאוד, לנצל את היכולות של אמבפה במעבר, אבל לשחק גם בלי כדור. ומה שחשוב זה האיזון, גם לדעת לעשות את זה, וגם לדעת לעשות את זה, וגם לדעת לשנות מערכים. שוב, המערכים באמת, היום בכדורגל פה, אתה יודע, אתה מדורג. אגב, משחק... ועוד דבר שצריך להדגיש, אני מניח שתעשו לא מעט פרקים בזמן המונדיאל, אל תסיקו יותר מדי מסקנות על סמך יכולת בשלב הבתים. שלב הבתים הוא לא משנה במאומה. המטרה זה להפיל לנוקאוט. בנוקאוט מתחיל טורניר אחר. צרפת נראיתה קטסטרופה במבחת היכולת ברוסיה בשלב בתים. גירדה ניצחונות נגד אוסטרליה, נגד פרו, אז אני לא זוכר באיזו עיר זה היה, אבל זה נראה שיש שם איזה 2-3 מעלות. כולם היו שם עם מעילים ביציעים. 0-0 נגד דנמרק ששירת את שתיהן. אם היית שופטת צרפת על סמך היכולת שלה בבתים, היית אומר, בונה, הנבחרת הזאת לא שווה כלום. ולכן גם לקראת המונדיאל הקרוב, אם יש נבחרת שלא מרשימה בבתים, המטרה שלה זה להיות בנוקאוט. בנוקאוט, אז מתגלות הנבחרות החזקות, עם הנבחרות עם האופי של השחקנים. שאלה אחרונה לגבי זהות המאמן, הזכרת מיכאל שאם יהיה איזה כישלון מטורף אז דשאן יעזוב, מה אם זה נדין? בכל מקרה, אומרים שבצרפת בכל מקרה, לא משנה מה הסנריו של הטורניר הזה, דשאן לא ימשיך, כי די, כבר 10 שנים זה מספיק. וזידן מחכה? כן, זה מה שאומרים. טוב, אז אני חכה לראות אם זה באמת יקרה. טוב, השאלה הגדולה, הסוגיה הבוערת, אני חושב שזה די ברור, האם קיליאן אמבפה יוכל שוב להוביל את הנבחרת לגבי הנוסף. הוא עשה טורניר מדהים בגיל 19, אבל אני חושב כמו כולם, ביורו האחרון הם קצת יחזבו וכולל אותו. ומיכל, אני רוצה לשאול אותך, אתמול ככה יצא לנו קצת לדבר גם ברדיו, על אמבפה והשנה האחרונה שלו, וזה נראה שאיכשהו המורשת שלו קצת מתקלקלת. תשמע, בוא נגיד ככה, מורשת, תמיד שמדברים איתי על מורשת בעניין של ספורטאים, זה כאילו, זה מרגיש לי שהם עוד שנה פורשים, ואתה יודע, הם רוצים באמת להשאיר אחרי משהו. אמבפה, אתה יודע, למרות שהוא עבר כל כך הרבה בקריירה, למרות שהוא עדיין בן 23, אני חושב שזה קצת מוקדם מדי לדבר על מורשת, ברור שהוא רוצה לזכות בגביע העולם שני, ואפילו עם שלישים תהיה לו אופציה, הוא רוצה, ככה זה האופי שלו, זה האופי של הגדולים ביותר, תמיד לזכות בעוד דברים, הרי מיד לאחר שהם ניצחו את קרואטיה בגמר, המראיין שאל אותו, קיליאן, אתה ילד בן 19 שכבר זכית בגביע העולם כשחקן המצטיין של הנבחרת, לאיפה אתה רוצה להתקדם מפה? אז הוא אמר לו, אני רוצה לזכות ליורו הבא ובמונדיאל הבא, כאילו הוא לא אמר, זה מה שהוא העביר את המסר לכולם, אני פה בשביל לזכות בכל תואר שאפשרי, וזו המטרה שלו גם עכשיו בקטר. אני חושב שמבחינת, אם ראינו את השילוב, המצוין בינו לבין גריזמן ברוסיה, אז אני חושב שעכשיו יש את השילוב בינו לבין קרים בנזמה, ואני חושב שאפילו קרים בנזמה, זה סיפור לא פחות גדול מאמבפה ביחס למונדיאל הזה, כי לקרים בנזמה יש חוב אישי משלו, הוא לא היה ברוסיה, לא בשל עניינים מקצועיים, בשל עניינים, קוראים לזה בצרפת, אקסטרה ספורטיביים, זה בכלל לא היה קשור לקר הדשא, וברור שהוא שמח על כך שחבריו זכו במונדיאל, אבל הוא, יש לו חוב אישי לסגור, הוא גם רוצה בסופו של דבר לפרוש, שהוא יפרוש מהמשחק בעוד 2-3-4, הוא רוצה לפרוש עם גביע העולם, ולכן קרים בנזמה, מבחינתו, מגיע לטורניר הזה כמו איזה, אתה יודע, איזו חיה שלא אכלה שבועיים, מתה מרעב לטרוף את הכל. טוב, אז אני אדבר רק על בנזמה, אבל שאלה אחרונה, מיכאל, אתה... כל פעם כמעט שיצא לנו לדבר גם על אמבפה בפרקים הקודמים, אמרת שהוא שם לנו למטרה להיות הגדול בהיסטוריה. זה עדיין נמצא שם?
זה מבחינתו כן. אם זה יקרה, זה רק בעוד 10 שנים אנחנו נצטרך לשבת פה ולהגיד האם הוא באמת נמצא שם בקליבר הזה. ההתחלה שלו הייתה פנומנלית. אני חושב שמבחינת הקריירה, הוא די מבזבז את הזמן שלו ב-PSG. אם אנחנו עושים את המעבר הזה לקבוצות, אני באמת, אני לא הצלחתי להבין את ה... אז נכון, הוא עכשיו, בטח בשבוע הזה שאנחנו מדברים, עם הגילויים על החוזה שלו, זה החוזה הגבוה ביותר שנחתם אי פעם על ידי ספורטאי, זה משהו מטורף, הסכומים שהוא קיבל, אז אי אפשר להקל בזה ראש, אנחנו עדיין מדברים פה על הרבה מאוד כסף, אבל אם אנחנו שמים את הכסף בצד ומתייחסים אך ורק לבחירה המקצועית, אני קשה לי להבין את הבחירה הזאת, להאריך חוזה ב-PSG, ואני כמובן פרו הליגה הצרפתית ומת על הליגה הזאת, אבל מבחינת ההתקדמות האישית שלו, אני לא מצליח להבין את זה, ואני מאוד מקווה עבורו שהוא באמת יפרוס כנפיים לתחנה הבאה, בתקווה שזאת תהיה ריאל מדריד, המועדון הגדול בעולם, לא משנה אם אתה אוהד ריאל או לא, אין אפשר להתווכח לגבי העובדה הזאת, כי שם הוא צריך להיות, שם, כי ברגע שמבפה גם יהיה בריאל, גם הקריירה שלו תתקדם עוד יותר, הוא ישפר יותר אלמנטים, יהיה לו יותר קשה, הוא יחווה דברים אחרים, הוא צריך לצאת מאזור הנוחות הזאת של PSG, ואין לי ספק שזה גם יקדם אותו עוד יותר בקריירה. אם עכשיו הוא ב-90% מהיכולת, אז זה יביא אותו ל-98-99% מהיכולת. אין לי ספק בזה. טוב, אני לא בטוח שבריאל הסכימו לקבל אותו עכשיו, יוני. לא? יש דיון מעניין, למרות שאתה יודע, הכאב הגדול של אוהדי ריאל, סביב הנושא הזה, אפילו לא מעלה את האופציות לדיון, אבל שכן מדברים על זה, יש כאלה שחושבים שאחרי 2 שערים ישכחו, ויש כאלה שמדברים על זה שפלורנטינו פרז לא ישכח. כרגע הוא תחת חוזה, ואני לא רואה סיכוי להגיע להסדר. כלומר, אם מדברים על משהו, זה עוד 2. אין טעם, כלומר, עד אז לדבר על זה. לא ספקולציות, כן. כן, לגבי, כלומר, היה כל כך הרבה, תחנו כל כך הרבה שנים, ובסוף אני חושב שמבפה משלם מחיר על החלטה לא פופולרית שהוא עשה. כולם ציפו ממנו לבצע איזושהי כיפה מדרגה למועדון הכי גדול והכי מרותה, הוא לא עשה את זה, והוא משלם מחיר בביקורת, וקצת כעס כלפיו, כי הוא לא הלך לפי מה שאנשים ציפו ורצו, מההיבט שלו, אתה יודע, הוא ציפה לאיזשהו, שהמועדון ילך איתו, והוא יהיה הפרונט, ויש לו כרגע איזשהו אישו עם נאמר, אבל אתה יודע, תלך, דיברנו על סיכום קריירות, תראה לי ספורטאי שלאורך כל הקריירה שלו לא היה לו תקופות לא טובות, או לא היה לו קשיים, או לא היה לו, למייקל ג'ורדן היה פציעה שאיימה על כל הקריירה, למרדונה היו משברים בסמים, וזידן היה את מה שהזכרת, כלומר, הוא צעיר, גם אם הוא עשה טעות, יש לו זמן לתקן, ויש לו זמן זה, וזה עכשיו יש לו את הבמה הכי טובה, בסוף, אם הוא יעשה פה טורניר טוב, כמו שדיברו עליו עכשיו לרע, ידברו עליו לטובה עוד חודש, אנחנו יודעים כמה כדורגל דינמי, כמה חיים בכלל דינמיים, יש לו הזדמנות פה נבחרת מטורפת, שהוא הלב שלה, הוא המוציא לפועל שלה, אם הוא יעשה פה טורניר טוב, כל הרעשים מסביבו, מרדון הגיע ל-86 בתור שחקן לא מוערך, ודיברו על רומניגה, ודיברו על פלטיני, והוא הפך בחודש אחד להיות האלוהים של מדינה, ושל אנשים ברחבי העולם, ולמפה יש הזדמנות להיות הזוכה האמיתי הראשון, בשתי מודיאלים רצופים, כי פלא ב-62, לא בדיוק שיחק, היה בספסל, ועוד חודש, עוד מעט נדע, יוסי. כן, שאלה קטנה רק לגבי בנזמה, אתה חושב שהוא השאלה הגדולה פה, הסוגיה בוערת איך הוא יבוא כמי שסוף סוף קיבל את הערכה שלו עם כדור זהב, אתה חושב שזה המונדיאל שלו? אני חושב שכרגע הוא בכושר אישי, פחות טוב בתחילת העונה, אבל אתה יודע, יש עוד חודש עד אז, זה הרבה זמן, הוא צריך לנסות פני כושר. אני חושב שבנזמה הגדולה שלו, ולא דיברו עליה מספיק, זה היכולת שלו, לשק עבור עצמו, אבל גם עבור אחרים. רוב הקריירה שלו בריאל מדריד, הוא ידע, צחקו עליו שהוא מפנה שטחים, אבל כל התנועה שלו, כל התבניות התקפה היו דרכו, והוא פינה את הבמה לרונלדו, ואם הוא יעשה את זה יחד עם המפה, והוא ניסה לעשות את זה ביורו, וביורו הם לא הותחו בגלל התקפה, הם הותחו בגלל יום לא טוב, או בכלל טורניר לא טוב של הבלמים, על היציבות שדיברתי. אני לא חושב שבנזמה רוצה להגיע למונדיאל הזה, הוא רוצה לזכות במונדיאל הזה, אבל לא חושב שחשוב לו להיות הכוכב של הטורניר. אם צרפת תזכה, הכוכב יהיה בנזמה, אין בכלל שאלה. זה לא כמו במונדיאל הקודם, שבגריזמן היה
הדמות לפני הטורניר, ואמבפה פשוט ביכולת, דרך אגב שניהם היו מאוד דומיננטי, גם גריזמן עשה טורניר מצוין, הוא יכול להיות דומיננטי וחשוב ולתת תפוקה, אבל הכוכב הוא בנזמה, יוסי, אני לא רואה פה איזשהו שינוי בקטע הזה. אני חושב שעוד פעם, אני לא יודע איך המונדיאל הזה יסתיים מבחינת צרפת, אבל אם אני צריך לאמר עכשיו, מבחינת, אם אנחנו עושים את ההשוואה, בנזמה אמבפה, מי בכל זאת יהיה לו טורניר יותר בולט, יותר טוב, אני הולך על בנזמה. אני הולך כאילו מבחינת הרצון שלו, זה הדבר, זה האירוע הכי חשוב בחיים שלו. אין אירוע. זה מתנקז בחודש אחד, גם כדור הזהב וגם המונדיאל, שהוא בסיס שלו, אין לי ספק שיבוא מפוקס, זה לא מה שצרפת תזכה, אבל הוא מבחינתו, אני הכי בטוח בעולם שבנזמה ייתן טורניר טוב. טוב, זה מעניין. רצינו עוד קצת לדבר על העתיד של הנבחרת ועל מאגר השחקנים הבלתי נגמר, אבל זה כבר נשאיר פעם אחרת, כי אני רוצה שנעבור סוף סוף למה שיהיה בפועל במונדיאל. צרפת בבית די עם דנמרק, טוניסיה ואוסטרליה. דנמרק, חביבת הקהל מהיורו האחרון, ומי שהגיע עד לחצי גמר בו, תהיה הריבה חזקה ביותר אחרי צרפת, וגם פייבוריטי יחד איתה לעלות לשלב הבא. יש שם את קספר שמייקל הבלתי נגמר, סיימון קיאר, קריסנסן, כבר שהוא התאושש, ג'יוקי מיילה, אויברג, שחקן פנטסטי, קריסטיאן אריקסן כמובן, מרטין ברייטווייט, דולברג וכדומה. טוניסיה עם סגל די אלמוני לקהל הממוצע, אבל בטח פה מיכאל יוכל לשפוך קצת אור, לוואבי חזרי, חלוץ מונפליה, וגם חניבל מג'ברי, הקשר התקפי של ברמינגהאם, שמושל ממנצ'סטר יונייטד, בין 19 עם 18 הופעות בנבחרת, אוסטרליה עם ריין סטרן וטרנט סייסבורי, אקס מכבי חיפה, צרפת פייבוריטית ברורה, דנמרק אחריה. מיכאל, כל דבר חוץ מהדחה של אחת מהן תחשב לסנסציה, לא? צרפת או דנמרק בבית הזה, כן, זה ברור ששתיהן אמורות להיות, ככל הנראה יהיו, זה באמת יהיה כישלון מטורף של אחת מהשתיים, אם הם באמת הם לא יהיו שם בשמינית הגמר, והשאלה הגדולה, זה עוד פעם מחבר אותנו למה שהיה בקזן, האם נראה שחזור של שמינית גמר צרפת ארגנטינה גם במונדיאל הזה, אני חושב שזה לא כזה תלוש, כי גם אם צרפת תסיים שנייה, זה לא תהיה כזו הפתעה, כי דנמרק קבוצה מצוינת, נבחרת מצוינת, וגם אם ארגנטינה תסיים, אתה יודע, ראשון שתיים, מקום ראשון שני, כבר ראינו את ארגנטינה מסיימת מקום שני בשלבי בתים במונדיאל, אז זה לא כזה מופרך שצרפת ראשונה, ארגנטינה שנייה, או צרפת שנייה וארגנטינה ראשונה, זה בהחלט אפשרי, אני רואה את זה. מישהו שמשאר הנבחרות שאתה חושב ששווה לשים עין עליו? בבית הזה, תשמע, אני חושב שאוסטרליה יצא לי לראות אותם בכמה משחקים, נבחרת חלשה מאוד, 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 זה לא מתקרב אפילו לאוסטרליות הטובות שראינו במונדיאלים הקודמים, אתה יודע, 2006, 2014, ארי קיואל, וידוקה, איך קוראים לו, מספר 4, הגדי הזה הקפטן, נו, של אברטון, איך קוראים לו? שעה טובה, נו, לא עולה לי עכשיו. נו, יאללה, איך, יאללה, ברח לי השם שלו, נו, יש לי את הפנים שלו מול, יש לי את הפרצוף שלו מול הפנים. לא משנה, בקיצור, היו לאוסטרליה שחקנים אדירים בשנים האחרונות, זה כבר לא המצב שם. טוניסיה גם, אתה יודע, בוא נגיד, מבין האפריקאיות, זה נבחרת הכי חלשה, מבין החמש האפריקאיות שהגיעו, זה נבחרת הכי חלשה, טוניסיה. הזכרת קצת מהשמות, וואבי קזרי, אליאס סקירי, יש שם, אבל זה לא באמת שחקנים שאמורים לעשות איזה משהו. צרפת ודנמרק יהיו שם, באמת צריך לקרות איזה רעידת אדמה שהשתיים האלה לא יהיו בנוקאוט. טוב, אז ככה, לפני שאני אפרד ממך, מיכאל, הימורים שלך לצרפת. וואו, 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 איך הטורניר הזה הסתיים. תשמע, ראינו לאורך ההיסטוריה שיש רק נבחרת אחת שהצליחה לשמור על התואר שלה שני טורנירים רצופים, ברזיל 58, ברזיל 62, 60 שנה בדיוק חלפו מאז האירוע הזה, ואני חושב שהמסורת הזאת תימשך, שאליפות העולם
לא תגן על התואר שלה, כי זה קשה, זה קשה, זה קשה באמת לשמור על ה... על, על הגבי הזה, עם אותם שחקנים והכל. צרפת לא תזכה, לצערי. אבל הלוואי, הלוואי ואני, הלוואי ואני, טועה. רבע גמר, חצי גמר, עד איפה היא מגיעה? אני חושב שרבע גמר, רבע גמר, אם צרפת תגיע לרבע גמר, והיא תודח מול מעצמה, קרי, ברזיל, גרמניה, זה משהו שיסלח. כי אנחנו רואים גם באופן סיסטמטי, תראה מה קרה. צרפת אלופת העולם נופלת בארבע שנים לאחר מכן ב-2002. איטליה אלופת העולם נופלת בדרום אפריקה. ספרד נופלת בברזיל. גרמניה נופלת ברוסיה. זה קשה מאוד. זה לא, כן, בוא נגיד, זה לא זה במקרה כל, ה, כל, כל ההדחות הללו. דנמרק, רק לך, איפה היא תגיע? אגב, הנה, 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 הקפטן, טים קייל, טים קייל, אתה יודע, ברח לי השם שלו, יאללה, באוסטרליה הייתי חייב, טים קייל, בוא נעד, איזה שחקן הוא היה. בקיצור, לדנמרק, לאיפה היא מגיעה? תשמע, רבע גמר, חצי גמר, זה לא יפתיע אותי מבחינת דנמרק, יש להם אחלה מבחרת. אז כאילו, מבחינתם, לרוץ קדימה, אגב, אני גם אשמח עבורם, אני חושב שאין אחד בעולם שיש לו איזה מילה רעה להגיד על דנמרק, באמת נבחרת חביבה שמשחקת כדורגל עם הקהל האדיר שלה, זה ממש לא יפתיע אותי אם נגיעו לרמות, למקומות הגבוהים שם. טוב, מיכאל וינסנט, אנחנו ניפרד ממך ונמשיך עוד 2-3 דקות. תודה רבה, ואם אתה פנוי ב-22 לנובמבר, הטרמפ עליי, נגיע לשם ביחד. סגור? קודם כל, תודה רבה לכם, ורגע, יוני, כן. איפה ארגנטינה מגיעה? איפה הסקלונטה? ארגנטינה זה הפרק הבא. שאלה קשה מאוד, קשה לי לענות על זה, באמת. לא, אבל רגע, עכשיו באמת, תצא שנייה, תוציא את הלב הארגנטינה שלך, נטו מקצועי, נטו עם הראש. מקצועי. ארגנטינה יכולה לזכות? מקצועי. אני חושב שלא. אני לא חושב שארגנטינה מספיק טובה, ברור שלא. אני חושב גם כל מפגש בשפינית, גם דנמרק היא נבחרת, הכי קבוצה שיש במודיאל, היא נבחרת באמת מגובשת מאוד, קשה מאוד, באמת. תבין, ארגנטינה תפגוש או את צרפת או את דנמרק השמינית. זה אני אומר, השמינית... זה משחק מוות. אם השמינית ארגנטינה איכשהו עוברת, היא יכול להיפתח לה אפשרות ללכת רחוק, זה המפתח במודיאל, אז באמת שזה מפתח, כלומר, יהיה קשה מאוד, אבל... וגם, אתה יודע, אם איכשהו זה יקרה, גם ארגנטינה עם הקהל, תצבור ביטחון, ובאמת יש נבחרת, לפחות הפעם הזאת יש נבחרת, היא לא הכי איכותית, אבל יש נבחרת שמשחקים ביחד, הארגנטינה הזאת, בניגוד למונדיאל הקודם, ובניגוד למונדיאל ב-2010 עם מסי, מגיעה בתור נבחרת, אני קורא לזה קבוצה מגובשת, לא מספיק איכותית, לא מספיק טובה, אבל אתה יודע, מהרבע, בשמינית וזה, זה כבר גם המון מזל, המון אופי של שחקנים, המון לא לספוג, כל אתה לא סופק, אתה יודע, אתה בתמונה, לא חושב שהכדורגל הארגנטינאי מספיק איכותי ללכת עד הסוף, אבל ראינו גם נבחרות לא טובות, או לא הכי טובות עושות את זה, ואיזושהי תקווה שתמיד קיימת, מבחינת איכות, חד משמעי לא. אז מי זוכה? ונשחרר אותך, מיכאל. פה, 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 מי זוכה? אשמע, אני מצד אחד, אני לא רוצה ברזיל, אני לא רוצה ארגנטינה, אני לא יודע, אני באמת לא יודע מה, אני לא יודע. תן לי דנמרק, יאללה, דנמרק, קחי דנמרק, תרוץ יד הסוף ותסקי, יאללה, אני אטוס לקופנהגן לחגוג איתה. יאללה, למה לא? אני נוסעים איתך. מיכאל וינסנט, ערוץ הספורט, תודה רבה, כיף תמיד לדבר איתך על כדורגל. ביי, תודה לכם, ביי ביי. ביי. יוני, טוב, אתה, אחרון, סיכויים שלך ואימורים לבית הזה? בית הזה 1-2 קל, צרפת ודנמרק, אין פה בכלל שום... שאלה, איך זה יסתדר ביניהם, אני מאמין שזה יכול לסיים גם בפרש הערים, כלומר אני כן יכול לראות פה איזשהו טקו במשחק השני ביניהם, ואז קרב פרש הערים מי יסיים ראשון שני, כמו שמיכאל אמר, שתיהם ינסו להימנע מארגנטינה, אבל אני חושב שמה שיותר יהיו מרוכזות בעצמם ופחות ביריבות, פער אדיר, בבית הזה מאוד קל להערכה. כן. טוב, דיברנו כבר על הסיום, על הסיכויים והאימורים שלך, אני רואה צרפת מגיעה לרבע, דנמרק גג רבע,
צרפת אולי חצי ככה עם הגרלה נוחה, היא, אני לא רואה אותה זוכה. היא יכולה ללכת עד הסוף, כלומר, כן. אם, זה, אם הוא ימצא איזון, אם יהיה איזון הגנתי ולא יספגו, הם הולכים עד הסוף, כלומר, הנבחרת הכי איכותית והכי ברשימה עם השחקנים אחרה הכי טובים שיש, לא צריך לפסול אותם בגלל חוקי עבר או כל מיני כאלה. השאלה כן. היא באיזון הקבוצתי ובהגנה, אם הם יצליחו לאפס, הם יכולים ללכת עד הסוף. טוב, ראינו את הכישלון ביור האחרון, אז ככה זה מה שגורם לי קצת לערעור. פרק שני בסדרת ספיישלים מונדיאל, ספיישלים בחורות הגיע לסיומו, ברזיל הייתה בפעם הראשונה, עכשיו סיימנו צרפת, ובפרק הבא ארגנטינה שלך יוני. אני רוצה להזכיר לכם את שיתוף הפעולה שלנו עם אפסון ישראל, שתלווה אותנו בחודש הקרוב, מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק של אפסון, ולהיחשף לשלל המוצרים של החברה, וגם ליהנות מהפעילויות השונות שיש להם להציע. בקרוב תעלה שם פעילות מטורפת עם פרס שווה במיוחד, אז תעקבו אחריהם. ולכם מאזינים ומאזינות, תודה שהייתם איתנו, אנחנו משקיעים ים, זמן ואנרגיות בהפקת התוכן הזה, תוכן ייחודי ואיכותי. רק מה שאנחנו מבקשים מכם, לשתף ולהפיץ. וזהו, אתם מוזמנים גם לשלוח את הפידבק שלכם, אני תמיד מתייחס לזה בצורה רצינית. וניפגש בספיישל הבא. יאללה, ביי.